מה קשור עכשיו מדיטציה? יש לי מבחנים, אין לי זמן. זה בכלל מתאים לכולם? התקופה הנוכחית מעמיסה עלינו שאלות וחרדות, ודווקא עכשיו תרגול מיינדפולנס יכול ממש לסייע. אז אני מיכל ינאי, ואני מזמינה אתכם במיוחד עכשיו, לפני תקופת המבחנים, להוריד את האפליקציה שלי, MyMedi, כדי להיות פחות לחוצים, יותר ממוקדים, ולהצליח לממש את מלוא הפוטנציאל שלכם. כבר מוכח מדעית שמספיקות רק 5 דקות של תרגול ביום. אז שיהיה בהצלחה.